מה הבאת אותי לפה? כדי שתתחיל לקום מהטרקטור הזה. טוב, אני פה. מה מחכה לנו? יואו, שמעת זאת הבטן שלי רעבה. אתם כל הזמן רעבים. בשביל זה הולכים לצרכניה. צרכניה? מה זה צרכניה? מקום שאתה רעב אתה הולך אליו. כמו בקיבוץ, תגידי חדר אוכל. יואו, איזה ווירד, שם קונים מצרכים. אתה רואה? זו הצרכניה. מה זאת אומרת צרכניה? מה אתם עושים פה? אתה קונה אוכל, בשר, חלב, לחם, אתה יודע. רגע, אבל כשאני הייתי רוצה חלב, הייתי הולך לוורטיים, טננבאום, שוורץ, יעקב, לרפת, לקנות חלב. לנו יש את הצרכניה, את פנינה. היי פנינוש, אתה רואה? כאן זאת הצרכניה, פשוט פיצוצייה. איפה פיצוצים? לא, תרגע, תנשום. בוא נעבור למקום הבא, שגזור עליך, תפור עליך אש. מה, יש מתפרה במושב? לא. מה זה פה? פה זה הגנש ופה זה הממקף. ממקף? מה, זה שם של יחידה מובחרת? נראה לך? פה זה המקום שהחבר'ה עושים כושר ומשחקים. בקיצור, פה זה המקום לשתף פה חוויות. מהעבודה, מהבית, ופה זה הפייסבוק המושבי. כושר, בזה אני טוב. בואי אני אראה לך כמה טריקים. תראו את הוותיק הזה. תראו אותו. עכשיו בוא נראה לך את הפיס. פייס? טוב, בואי תראי לי. אוקיי, אז זה הפיס. פה מפעילים, פועלים, מדריכים נפגשים. פה יש את ההישרדות. נוער שדמת דבורה, היכונו להקשב. 2, 3. הקשב! 2, 3. הקשב! זרקור! עמוד נוער! פזצת! עמוד נוער! שעורה! מפקד, שיבולת. השיבולת! עמוד נוער! מה? כמה קוצים יש בדבר הזה? יאללה, משוחררים למגרש! ואתה רוצה לראות מה יש בפנים? הבה ונלך. טוב, זה המטבח. שלום. היי, מה אתה עושה? מכין ביצה. איזה דפוק, לא מכינים את זה ככה. זה ביצה קריספית. טוב, בוא נלך למגרש. תבין, המגרש הוא לא רק מגרש. אתה רואה כמה אנשים באים לכאן? עושים כאן כל מיני דברים. אפילו בערב עושים מפגשי פיצה, ערבי כיתה. ביום כיפור, כל המושב בא למגרש. משחק כל מיני דברים. מחניים, כדורגל. כדורגל? וואי, אני מעולה בכדורגל, תראי. עולה על כדורגל, אבל יראה לזמן. הניפו את הדגל, הגביע כבר מוכן. יש בי אור, אור גדול הבוקר. יש בי אור, קבלו אלוף חדש. יש בי אור. טוב, חלוץ עלה, שנמשיך לבית העם. רק שנייה, באמת ערערתי אחד אתם מצביעים פה. איזה מצביעים? פה חוגגים חגים, טקסים, רוקדים. בריקודים אני מצוין. בואו, אני אלמד אתכם קצת. בואו, ילדים. וואו, חלוץ עלה, אני לא יודעת מה נסגר אז, אבל ככה זה היום. פה בשדמון סטייל! פה בשדמון סטייל!
היי חבר'ה. היי. וואי, תקשיבו, אתם לא תאמינו, פתחו מקום חדש, פצצות לגבות ולריסים. יאללה, צ'חלות, אתם באים לפלאפל של שלום, אנחנו רעבים. טוב. אריאל הולכת. גם אנחנו. שנייה, חכו. ואיך מרגש לפתוח פלאפליה? בשדמות דבורה, אימפריה. זה להכין באהבה את מה שאני הם אוהב המושבות. ולגרום לאחרים ליהנות ממוצר טוב ואיכותי וטעים, סליחה על הצניעות. שזה טוב, ככה וצריך לאהוב, ונדמה שזה קרוב, משהו קטן וטוב, ונדמה שזה טוב, ככה וצריך לאהוב, בקצה של הרחוב, משהו קטן וטוב. נראה לך? רגע, פספסתי. מה הבאת אותי לפה? הגיע הזמן שתקום. נו. כדורגל? וואי, אני מעולה בכדורגל, תראי. נו מה? מה, מברוק? מה בעצם אתם עושים פה? קונים אצלכם? הם... רגע, אבל כשאני הייתי רוצה חלב, הייתי הולך לוורטיים, טננבאום, שוורץ, יעקב, לרפת, לקנות חלב. בשביל זה יש את זה. אתם יכולים להוריד... בואי, אני אראה לך כמה טריקים. תראו את הזקן הזה. איך הוא נפצע. לא ככה עושים. אוקיי, אז פה זה המטבח. שלום. מה אתה עושה? ביצה. אתה יודע שככה לא מכינים את זה. ביצה קריספית. ואתה יודע שאתה גמרת את כל הביצים. לא, אני הולך להביא משק שוורץ, כאילו, מה הבעיה? טוב. זה יבשו. מה? שם, אתה נראה כאילו... בקיץ אני הולך לברשלונה.